כאן שלנו יבואן הצ'קלקות לפגישת VIP אצל עוזי יצחקי, מנכ"ל משרד התחבורה. אבל לפני הכל, ברחבת הכניסה למשרד התחבורה בתל אביב מסדירים את התשלום עבור הפגישה, $2,500. דני נוימן מגיע עם פנקס חשבוניות. צריך להוציא לך חשבונית. כן, זה יכול להיות עכשיו. כן, נעשה עכשיו. נשלח לך מחר צ'ק עם השליח. מה אתה רוצה, ייעוץ לחברה? ייעוץ לחברה, בסדר. רגע לפני שאנחנו נכנסים לפגישה, התחקירן שלנו תוהה מה יקרה אם עוזי יצחקי המנכ״ל לא יאהב את הרעיון. הוא יכול גם להגיד שרעיון זה מנוגד למשהו, לא יודע. לא. אני לא מכיר את כל התקנונים. זה שזה אחר כך אני פה, שמה שדיברנו על ההמשך. כן, דיברנו על ההמשך, אבל אם המנכ״ל חסם את זה, לא חסם. המנכ״ל לא יחסם את זה. כי אני, אתה יודע, אני לא... יכול להעריץ לך את זה. לא, אני יכול להעריץ. אוקיי, בסדר. אני אריץ לך את זה גם. בסדר. אני אקבל את האישור של אבנר. בסדר. בוא נעלה. דני נוימן, כך נראה, הוא בן בית במשרד התחבורה. עד כדי כך שאפילו אנשי הביטחון לא בודקים אותנו בכניסה. אנחנו לאוזי. כן, שלושתנו. כן. חמושים משהו לגבי עצמית? לא. תודה. מר יצחק הגדול, היית במשחק? לא היית. איפה ישבת? שלום. מנכ"ל משרד התחבורה ודני נוימן מכרים ותיקים. אין קבוצה לא רעה. חבל, אתה מבין, הם עושים משחק רגוע, אווירה טובה. הם פותחים את הפגישה, איך לא, בשיחה על כדורגל. מה, זה כדורגל קודם, אתם רואים? מה נעשה? רגע, אבל רציתי פה עוד מישהו, שנייה נראה איפה. מנהל אגף הרכב. אבנר? לא, אבנר, עכשיו הוא סמנכ"ל. מהנדס משה ויצמן. תגידו למשה ויצמן, נעלות. מיזם הצ'קלקה שלנו הוא רעיון כל כך חשוב. בוא, ויצמן, תביא כיסא ובוא. שהמנכ״ל יצחקי מזמן לפגישה גם את איש המקצוע במשרד, את מנהל אגף הרכב, משה ויצמן. זה משה ויצמן, מהנדס משה ויצמן, מנהל אגף הרכב, ואני עוזי המנכ״ל. הכל נכון, רק לא מהנדס. טוב, בסדר. ברגע זה התמנית למהנדס, מה אתה רוצה? אתה צריך להגיד לו תודה, מה? אני תמיד מודה לו. אז נקרא לו תואר אחר, אלוף משנה במיל. בסדר? יעקב, יש לו מין מיזם שהוא עובד עליו הרבה מאוד זמן. והמיזם הזה הוא מיזם פתיחותי. ברגע שראיתי את מה שהוא מדבר עליו, אמרתי וואי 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 וואי, זה תפור למשרד התחבורה. זה בנוסף לאפות שעשיתם אז, עוזי, כן. כחובה. כן. זה מנצח. במיוחד במקומות חשוכים, אז אתה יודע מה, מפה אתה תמשיך. כן, אני מתעסק בתחום האנרגיה, אבל בעיקר בתחום המנורות. התחקירן שלנו מסביר על הרעיון לחייב צ'קלקה בכל רכב, המנכ״ל מסביר מהם שלבי האישור. דני, מה שעושים, מביאים מוצר, לאשר אותו בטכניון או במכון התקנים, ואז יש אצלי ועדה שיושבת ברשות המדען הראשי של המשרד, היא נקראת ועדה לתקנים וניסויים. למשל, עכשיו תראה מחסום פה למטה, או תראה כזה נצנצים על הכביש, הכל עובר דרך הוועדה הזאת. אתה מבין? אבל צריך להיות מוצר. אוקיי. למשל, עכשיו הביאו, הנה, בשבוע האחרון... תביא שלוש דוגמאות של כמה דברים. בדיוק. מנהל אגף הרכב, ויצמן לא ממש מתלהב מהרעיון שלנו, ניכר שהוא לא מבין מה אנחנו רוצים בכלל. אתה מתכוון למשהו שמחליף את המשולש. לא בטוח. לא בטוח. אולי נגיד המשולש במקום, הוא לא הכי מואר. יש למשל... שרים שלא מחליפים את המשולש, יש כאלו הרבה, יש תקיר. יש חברות שמייצרות את המגנט עם הגלגל כזה שהוא מעבב בכל מיני צורות, הוא נראה במרחקים עצומים. מוצר שכבר קיים. אבל הוא לא חובה פה. הוא לא חובה, אבל... ראש האגף ויצמן לא מתלהב, המנכ״ל יצחקי לוקח את העניינים לידיים, הוא מפתיע אותנו בסיכום הדברים. בוא, הכי טוב, באמת. אני רואה את הבן אדם, יש לך רעיונות טובים. טובים מוצר. מוצרים, אוקיי. נעביר אותו בדיקה, אתה כאילו תעביר אותו בדיקה, קודם כל תראה לנו, שלא יהיה סתם. כן, ברור. אני אגיד לך, אם זה רציני, לך תשקיע כסף, זה כמה... לבנות את הפרוטוטייפ הראשון. ולקבל את האישור, ואז אני יכול להעביר לך את זה גם בוועדת ה... הבנתי. בוועדת הניסויים. כן, הבנתי. בסדר? זה עניין שיכול לקחת חצי שנה שנה כל העסק. תלוי בך, הכל תלוי בך. כן, הבנתי. טוב, בסדר, אוקיי. בסדר? הבנתי. יופי, תודה, יאללה, נדבר.
בסדר, תודה, קרצ'מן, תודה. יאללה, להתראות, ביי. תודה רבה. יופי, שיהיה בהצלחה. עם ההבטחה של המנכ״ל שהוא יכול להעביר לנו את המוצר בוועדת הניסויים, אנחנו יוצאים מעודדים מהפגישה. רוצה לראות משהו שעובד, טוב, את הגג, שזה עומד גם על הגג, במצב שאלה שבאים לשם. בוא נגיד ככה, איש המפתח. באמת, הוא לא כל כך התלהב. כאילו, אני אומר, אם זה... לא קובעים את זה. אם אתה יכול להביא. אני אעביר לך את זה. כל החיים במדינה הזו זה קשרים. זה לא יעזור. אתה היית מגיע אליו אולי בעוד שנתיים. לא, לא הבנת מה אני אומר. לא בגלל שאני רוצה להגיד כמה אני גדול וכמה אני חזק. לא. אני מעביר דברים פה גם שהם לא הגיוניים. הנה זה לך אני אומר. לא ברור אילו דברים לא הגיוניים העביר דני נוימן במשרד התחבורה ובמשרדי ממשלה אחרים שהוא מתפאר בקשרים איתם, אבל אם רצינו לקבל רמז, קיבלנו אותו בשיחת הטלפון כמה שעות לאחר הפגישה עם המנכ״ל. היי דני, מה שלומך? בסדר, אז קודם כל רציתי לבשר לך שדיבר איתי לפני חצי שעה זה שהיינו אצלו. המנכ״ל או ויצמן? המנכ״ל. ואמר לי שהוא נתן הוראה מרגע זה, לכל אחד שיבוא עם דבר דומה לשלנו, לא לקבל את העניינים. וואלה, כאילו הוא נתן לנו, נגיד, תקופה, נקרא מגיע. זה הכל, לא צריך להוסיף יותר, יעקב, לא צריך, עזוב, הטלפון זה עשור. זה עובד?